אנחנו רוצים לאחל לכולם שנה טובה ומתוקה, שכולם יהיו בריאים, שלא יהיה בידודים וסגרים, ושהקורונה תיגמר, ומה חתימה טובה. ומה אתה מאחל לאנשים? שיהיה להם שנה טובה? אז תאמר להם שנה טובה. שנה טובה. ביי! בעולם, בכל קצוות תבל, אלפי שנים הם כאן, רק בהבטחת הקל, בעבר ובהווה, בעתיד ובכל זמן, ישראל חי וקיים, למשיח הוא מוכן. ואחרי הכל, אנחנו לא ניפול, נמשיך ביחד כל הדרך ונצעק בכל שם. שנים קורבות אחרי הרבה תפילות עולים כולם לכאן פה לארץ האבות מצפון ומדרום ממזרח ומהים